משהו מאוד גדול ו... אתם נכנסים לאולפן, איך העבודה מתחילה? מה קורה שם? העבודה על השירים הייתה נפרדת לחלוטין מעבודת הטקסט. ואל תשכח שאני צריך לעבוד עם מסך, זאת אומרת, יש את הקונטרול של שפרירה, אבל לא, למשל, לא, אני לא יכול לנצח על צליל, אפילו אם הוא כתוב שהוא צריך להיגמר, להסתיים, להימשך שלושה רבעים, ואנחנו מסתכלים על המסך, ומה לעשות, הזמר האמריקאי סיים את הצליל אחרי שני רבעים, אז אני חייב לתת סימן לסיים את הצליל כך. זאת אומרת, זה לא שירה חופשית, זו שירה מותאמת. אנחנו נמצאים בעצם, זה כמו לקחת, לעשות איזושהי תבנית, ואחר כך לנסות להביא מישהו אחר שישכב בתוך תבנית שכבר מישהו שכב בה. אז מבחינה הזאת, זה אתגר. מצד שני, עבודת המוזיקה היא תמיד מהנה מאוד, מכיוון שהמקהלות, קודם כל, היא הביאה לי פשוט אנשים מוכשרים. אנחנו, שוב, אני חייב לעבור לזמננו, בזמננו, כשתיאטרון עושה מחזמר, אז יש אנשים מאוד מוכשרים, אבל בתפקיד הראשי יש אחד שהוא פליט ריאליטי, כן? אצל דיסני אין פליט ריאליטי, זאת אומרת, האנשים האלה שנמצאים פה, הם פשוט מוכשרים, ולא בגלל שמם, ולא בגלל מה שהם עשו בהיסטוריה שלהם בתיאטרון, אלא הם ספציפית מתאימים לדבר כזה. והחוויה לבוא בבוקר ולפגוש אנשים מוכשרים, ולנצח עליהם כשהם כבר מראש, חלק מהפעמים היינו נפגשים עוד קודם ליד פסנתר, הייתי עובר איתם, מלמד אותם את רוב הפעמים בעצם. הם לא באו עירומים להקלטה, הם באו אחרי שכבר עבדו איתי על פסנתר, או עבדו עם שפרירה על ההגשה, על כל... הרבה פעמים הם גם היו כבר אחרי שהדמות הייתה מוטבעת, אז מאוד ברור היה להם בתור איזה דמות הם באים לשיר. כי דרך אגב, זאת הבעיה האמיתית, שהבן אדם מדבר, הוא לא יכול פתאום לפתוח את הפה שלו ולהיות מישהו אחר, זאת אומרת, יש איזה רצף. והעבודה הייתה נעשית בצורה כזאת שהמקהלה הייתה מגיעה, היינו מקליטים את המקהלות, ואחר כך היינו מזמינים את הזמרים, הרבה פעמים גם היינו מזמינים, לדעתי, בדואטים, הדואט שלך עם רמה, זכרה לברכה, היו ביחד כדי שבכל אופן תהיה התייחסות והרגשה של מחזמר, אנרגיות של שירה על במה ולא משהו פלסטיק, לא משהו פלסטיק.